פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מסעי שנת תשע"ד. אנחנו מסיימים את חומש במדבר בסייעתא דשמיא. השבת היא השבת השנייה מתוך תלתא דפורענותא, מפטירים שמעו דבר השם, והשבת היא שבת מברכים חודש אב. אומרת הגמרא במסכת תענית דף כ"ט, אמר רב יהודה ברי דרב שמואל בר שילת משמי דרב, כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. אמר רב פאפה, הילקח בר ישראל דאית לדינה בהדי נוכרי לשתמית מיני באב דרי המזלי. אחד שיש לו עסקים עם גויים בחודש אב ינסה לדחות את זה, להעביר את זה לחודש אחר, כי בחודש אב המזל של עם ישראל הוא מזל רע. ולמצא נפשי באדר דברי מזלי, ינסה לדחות את זה לחודש אדר, שבחודש אדר המזל של עם ישראל הוא מזל חזק. אני לא נכנס לשאלה שמיד מתבקשת, עם ישראל מחוץ למערכת המזלות, עם ישראל למעלה מן המזלות, אבל זה מה שכתוב כאן בגמרא במסכת תענית דף כ"ט. השאלה שכולם שואלים, ממתי מתחילים אבלות לפני? שאף יהודי לא יתנסה, אבל כשיש אבלות לבן אדם, האבלות מתחילה אחרי, לא לפני. אז נכון שהאבלות כאן היא לא אבלות על נפטר, האבלות הוא על דבר שהיה. על אבלות על נפטר זה אחרי, אבל על אבלות של דבר שהיה כבר אפשר לכאורה לעשות את האבלות קודם. אנחנו רוצים לברר מה זה העניין הזה של מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. מה יש כאן שברגע שנכנס חודש אב כבר ממעטים בשמחה? שמונה ימים לפני שנכנס תשעה באב, לפני שמגיע תשעה באב, כבר מתאבלים? מה מונח כאן? אז ידוע לכולם שסדר האבלות משתנה בין מנהגי עדות אשכנז למנהגי עדות ספרד, כל אחד ואחד במנהגים שלו. בני עדות אשכנז כבר מ-17 בתמוז לא נושאים נשים ולא מתגלחים ולא מסתפרים ולא שומעים כלי שיר. בני עדות המזרח מצטרפים אל עניין האבלות על חורבן בית המקדש החל מראש חודש אב. בדברים מסוימים כבר לא מתחתנים, פוסק מרן המחבר, ממעטים במשא ומתן. יש כאלה שנוהגים כבר לא לאכול בשר ולא לשתות יין מראש חודש, גם האשכנזים מתחילים לנהוג את ההנהגה הזאת, לא מתחפשים את הבגדים וגם לא מתרחצים רחיצה של תענוג. בני עדות המזרח חלק נוהגים בזה מראש חודש, חלק נוהגים בזה רק בשבוע שחל בו, חלק נוהגים בעניין בשר ויין רק באותו יום בסעודה מפסקת, כל אחד והמנהגים שלו. אבל כולנו נוהגים משנכנס אב ממעטים בשמחה. תדינא דגמרא, ממעטים בשמחה, גם מרן המחבר פוסקים שלא מתחתנים החל מראש חודש אב. אז ודאי שאנחנו רוצים לברר מה קרה בראש חודש, שהחל מראש חודש אב אנחנו ממעטים בשמחה, ומה אומרת לנו המשנה, משנכנס אב ממעטים בשמחה. כדי לבאר את הדברים צריכים לעמוד על פסוק בפרשה. פרשת השבוע שלנו עוסקת התורה ב-42 מסעות שעם ישראל עבר במדבר, ולפני שנתיים בשנת תשע"ב עסקנו בעניין של מ"ב המסעות המכוונים כנגד שם, אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא שם שנקרא שם מ"ב. עסקנו בזה בהרחבה גדולה ואני לא הולך לחזור על הדברים, הגם שאפשר להוסיף על זה כהנה וכהנה. עמדנו בסך הכל על נושא אחד בתוך מ"ב המסעות, אפשר לעסוק בזה בהרבה נושאים. אבל השם הזה, המסעות האלה מכוונים כנגד שם, שרבי נחוניה בן הקנה אומר שהוא מכוון בפיוט אנא בכוח גדולת ימינך. ובתוך המ"ב המסעות הללו עוסקת התורה בשתי נושאים. התורה לא מדברת לא על חטא העגל ולא על חטא המרגלים ולא על עדת קורח, והתורה לא מדברת לא על המתעבים ולא על המתעוננים. התורה מזכירה ב-42 המסעות שתי נושאים בלבד. הנושא האחד הוא הנושא של 12 עינות מים ו-70 תמרים. עם ישראל מגיעים ממרה, במרה לא היה להם מים לשתות, ועד הקדוש ברוך הוא הפך להם את המים המרים למתוקים. הגיעו למקום שנקרא אלימה,
ושם 12 עינות מים ו-70 תמרים. מה פתאום התורה מציינת מכל מה שקרה במדבר 12 עינות מים ו-70 תמרים? אז על זה דיברנו בהרחבה גדולה בשנה זו, פרשת בשלח, דיברנו בהרחבה גדולה, כי זה היה ההכנה לקראת מעמד הר סיני, לבסס את הנהגת 70 הזקנים. זה היה השיעור שדיברנו השנה בפרשת בשלח. הדבר השני שהתורה עוסקת, אמרנו, לא קורח ולא מרגלים, שום דבר. במה התורה עוסקת? התורה עוסקת בפטירתו של אהרון הכהן. בזה התורה מתעסקת. וייסעו מקדש, ויחנו בהור ההר מקצה ארץ אדום, ויעל אהרון הכהן אל אור ההר על פי השם, וימת שם בשנת ה-40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי באחד לחודש, ואהרון בן 23 ו-100 שנה במותו בהור ההר. זה הפסוקים שהתורה עוסקת לגבי פטירתו של אהרון הכהן. אני רוצה לומר דבר חידוש שהתחדש לי השנה, אני לא הולך להסביר אותו כי אני בעצמי לא יודע בדיוק איפה לחפש ביורים לעניין הזה. אם כתוב בתורה שהוא נפטר באחד לחודש החמישי, כולנו יודעים שהפטירה שלו הייתה בראש חודש אב, זה פשוטם של דברים. כולנו מכירים דברי גמרא, במסכת תענית בדף ט' אומרת הגמרא, על הפסוק שמופיע בנביא זכריה, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד, שואלת הגמרא, וכי בירח אחד מתו? הם לא מתו בחודש אחד. מרים נפטרה בניסן, אהרון נפטר באב, ומשה נפטר באדר. הם מתו בשנה אחת, אבל הם לא מתו בחודש אחד. אלא אומרת הגמרא, הבאר בא בזכותה של מרים. מרים נפטרה, הגיעה באר בחזרה בזכותו של משה ושל אהרון. נפטר אהרון, נסתלקו ענני הכבוד וחזרו בזכותו של משה. נסתלק משה, נסתלקו כל הדברים, גם העננים, גם הבאר וגם המן. זהו שנאמר, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. זאת אומרת שהגמרא אומרת שאהרון הכהן נפטר בראש חודש אב, זה זמן הפטירה שלו. בא הרלב"ג ואומר שאהרון הכהן נפטר בראש חודש שבט, זה זמן הפטירה שלו. ראש חודש שבט, באחד לחודש החמישי לא סופרים 50 מניסן, סופרים 50 מתשרי, זה זמן הפטירה שלו. אם אתה סופר 50 מתשרי, פירוש הדבר שהחודש החמישי הוא ראש חודש שבט, והזמן שהפער בין משה לאהרון, זמן הפטירה שלהם 37 ימים הפרש, הפטירה בין אהרון לבין משה, דברי הרלב"ג, וסדר הדורות מביא אותו. סדר הדורות מביא אותו שזמן הפטירה של אהרון הכהן, ראש חודש שבט, פלא עצום, פסוקים בתורה מפורשים, שזה באחד לחודש החמישי, וכשהתורה מדברת על החמישי, זה תמיד הכוונה בסמניין החודשים שמתחילים בניסן, על פי דבריו, יוצא שכשאתה אומר שמרים הנביאה נפטרה בחודש הראשון, פירוש הדבר שנפטרה בכלל בתשרי, ועל פי מה שכתוב בתרגום יונס המנודי, שנפטרה בעשירי לחודש הראשון, אז יוצא שנפטרה ביום כיפר, על פי מה שהוא אומר. אז מה זה כתוב שבחודש השביעי יש לנו ראש השונה ויום כיפר וסוכס? על פי דבריו של הרלב"ג, חודש השביעי הוא חודש ששייך בכלל לחודשים במניין אחר לגמרי. חודש השביעי זה חודש אייר לפי החשבון הזה. אינני יודע, צריך לחפש מאיפה הרלב"ג לקח את זה, רק כדי שנדע שיש כזאת שיטה, ושנדע שיש מן הראשונים שמביאים את הדברים האלה, וצריך לדעת מה המקור שלהם. השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לברר, התורה בדרך כלל לא כותבת, לא שבדרך כלל, היא אף פעם לא כותבת זמן פטירת בני אדם. התורה לא כותבת, אברהם אבינו נפטר, אף אחד לא יודע מתי הוא נפטר. יצחק אבינו נפטר, אף אחד לא יודע מתי, גם יעקב לא, אין לנו שום מידע מתי הם נפטרו. אמנם בגמרא, במסכת ראש השנה, בדף י', אומרת הגמרא, יש דעה כזאת, יש דעה כזאת, ששלושת הרועים, שלושת המנהיגים של עם ישראל, או זה היה בתשרי, או זה היה בניסן, דעות לכאן, דעות לכאן, אבל התורה לא מציינת, בתורה לא כתוב זמן פטירת אברהם אבינו. לא כתוב, בספרי הקבלה רוצים לומר שאברהם אבינו נפטר בחודש טבת, כי כתוב בפסוק, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תיקבר בשיבה טובה. תיקבר בשיבה טובה, ראשי תיבות טבת. הקדוש ברוך הוא אמר לו שייפטר מן העולם בחודש טבת. אבל בתורה לא כתוב, אברהם אבינו נפטר, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. לא כתוב מתי הוא נפטר. אין זמן פטירה לאברהם אבינו. הוא נפטר. יצחק אבינו נפטר, לא כתוב. הוא נפטר, יודעים שהיה בן 180 שנה. מתי הוא נפטר? אף אחד לא יודע. אז אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים, אז כתוב שהוא נולד בחודש ניסן. אם הוא נולד בחודש ניסן, אז ככל הנראה הוא גם נפטר בחודש ניסן. לגבי הפטירה של יעקב אבינו, חתם סופר מביא שככל הנראה זה היה בחג הסוכות, כך הוא מביא. בכל אופן, דעות לכאן ולכאן, אבל בתורה אין, לא כתוב שום דבר. גם פטירתו של משה רבינו לא כתוב בתורה. בתורה לא כתוב, כתוב שמשה רבינו עלה להר, הוא נפטר, אין תאריך. הגמרא, מסכת מגילה אומרת הגמרא, שהמן הרשע אמר שבזין באדר מת, והוא לא ידע, אומרת הגמרא, שגם בזין באדר נולד משה רבינו.
אבל מתי הוא נולד, התורה לא כותבת מתי הוא נפטר, שום דבר לא. שני אנשים, התורה כותבת במפורש מתי הם נפטרו. האחד, התורה כותבת רק חודש, וזו מרים הנביאה. אומרת התורה בפרשת חוקת שמרים הנביאה נפטרה בחודש הראשון, חודש הראשון הוא חודש ניסן, אומר שם התרגום יונוסן בן עוזיאל שזה היה ביוד בניסן. השני שהתורה כותבת בפרוטרוט מתי הוא נפטר, זה אהרון הכהן, באחד לחודש החמישי בשנת ה-40 לצאת בני ישראל בארץ מצרים. התורה כותבת מתי זה היה, בראש חודש ניסן, בראש חודש אב, התורה כותבת באחד לחודש החמישי, הדברים נכתבו במפורש. השאלה היא, א' כל, מה זכה אהרון מכולם? לא אברהם, לא יצחק ולא יעקב ולא משה. אף אחד התורה לא מציינת מתי הוא נפטר. היחיד שהתורה מציינת הוא אהרון הכהן. והשאלה היא, מה הוא זכה? שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, אם הקדוש ברוך הוא רצה לכתוב מתי הוא נפטר, הוא יכל לכתוב את זה בפרשת חוקת. בפרשת חוקת, שם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, לעלות להור ההר ביחד עם אהרון הכהן, ולהלביש את הבגדים, את אלעזר, שם תכתוב שהוא היה בן 123, והוא נפטר. שם הקדוש ברוך הוא לא כותב מתי הוא נפטר. הוא נפטר בלי תאריך. איפה הקדוש ברוך הוא כותב מתי הוא נפטר? בפרשת מסעי. ולא רק ששם כתוב שהוא נפטר, הציון שאהרון הכהן נפטר במיטת נשיקה מופיע בפרשת מסעי, לא בפרשת חוקת. וימת שם על פי השם, אומרים חז"ל מכאן, שנפטר אהרון במיטת נשיקה, גמרא מסכת בבא בתרא, שישה מתו במיטת נשיקה, אומרת הגמרא, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון ומרים, אלה השישה שחז"ל מונים אותם, שמתו במיטת נשיקה, אף על פי שבכמה וכמה מפרשים מופיע שגם צדיקים שמסתלקים מן העולם מתים במיטת נשיקה, אבל הגמרא מונם רק שישה, משמע שאחרים שאומרים, שמה, הוא הלך לישון בלילה, לא קם בבוקר, כנראה נפטר במיטת נשיקה. זה נכון, ממלאך המוות אבל. נשיקה מהקדוש ברוך אומרת הגמרא, רק שישה קיבלו, ועל חמישה כתוב במפורש, על מרים לא כתוב במפורש, כי זה לא נאה כלפי שמיא לכתוב את זה במפורש, אז לכן חז"ל אומרים שזה לא נכתב במפורש. מכל מקום, אצל אף אחד התורה לא מציינת פטירה פעם אחת ועוד פעם. אצל אהרון הכהן פרשת חוקת זמן הפטירה שלו, ושני פריטים שלא נאמרו בפרשת חוקת נאמרים עוד פעם בפרשת מסעי. א', הוא מת במיטת נשיקה, הדבר הראשון שהוא הסתלק מן העולם במיטת נשיקה, זה הדבר הראשון, והדבר השני שהתורה מציינת, שהוא זמן הפטירה שלו, הוא היה בן 123, וזמן הפטירה שלו ראש חודש אב, והשאלה היא, למה התורה לא כתבה את כל זה בפרשת חוקת והשאירה את זה לפרשת מסעי? שאלה נוספת, בשולחן בטור בסימן תף קוף פי, נפסק שמי שרוצה להתענות בראש חודש אב יכול להתענות. ראש חודש? לא מתענים בו, אבל מי שרוצה להתענות בראש חודש אב יכול להתענות. למה? כי זה יום פטירתו של אהרון הכהן. יום פטירתו של אהרון הכהן הוא זמן פטירת צדיקים, תענית צדיקים, ומי שרוצה להתענות בראש חודש אב יכול להתענות, כך כתוב. משום שהוא נקרא פטירת צדיקים. והשאלה שנשאלת היא, מה השתנה זמן הפטירה של אהרון הכהן שמתענים בו גם בראש חודש? גם ראש חודש הוא זמן של תעניות על הסתלקותו של אהרון הכהן. כולנו יודעים שבדרך כלל סילוקם של צדיקים הוא יום הדהילולה. אנחנו חוגגים ברגע שמגיע זמן הפטירה. צאו לרחובה של עיר, כמה חגיגות יש לנו ברבי שמעון בר יוחאי, פה מגיע יום פטירת אהרון הכהן, אהרון כהנא קדישא, יום הפטירה שלו הוא יום תעניות, מה מונח כאן בעניין הזה? במקום שיגידו אדרבה, ראש חודש אב, תשחטו כבש לכבודו של אהרון הכהן, לא, נפסק בטור, סימן תקופי, מי שרוצה להתענות יכול להתענות, והשאלה, מה מונח בזה? מה? עובדיה אומר, זה טעות. מה הוא עושה בל"ג בעומר? למה? משה רבנו, לא מספר אחד. רשב"י. זה היה מנהג של רשב"י. אז אני שואל את כבודו, זין באדר אומרים תחנון. נכון. זמן פטירת משה רבנו. נכון. רשב"י לא אומרים תחנון. נו. שם הייתה הילולה גדולה, לא אומרים. הרב עובדיה, זה לא אני אומר יותר מבחינת כבודו, הרב עובדיה פורש על זה.
אני אני לא רוצה לחוס על זה, בגלל שזה משנה ברורה. החסידים, יש להם שיטה. אני לא, אני עושה מה כתוב בשולחן ערוך. זה לא, אני לא עושה, אני לא עושה לבד דברים. שולחן ערוך, איפה שכתוב שלא, שלא אין נפילת אפיים, אז אין נפילת אפיים. איפה שיש, כותב שיש נפילת אפיים, אז יש. אז זהו, אז בזין באדר הוא כותב שיש נפילת אפיים. בסדר, תאמין לי שהחסידים יש להם מקור, אני מבטיח לך. יש להם מקור. אם יש להם מקור, כל אחד סומך על הרב שלו. בסדר גמור. טוב. ברוך השם, אצל בני עדות המזרח זה לא נמצא. לא נמצא. זמן הפטירה זה לא זמן של הילולות, ונופלים נפילת אפיים, ברוך השם. טוב. בספר נפלאות מתורת השם, הוא כותב שפטירת אהרון הכהן נכנסה לפרשת מסעי כדי ללמד אותנו, ולהזכיר לנו שהשבוע יחול יום פטירתו של אהרון הכהן. סביבה השגחה עליונה, שבפרשת מסעי תמיד קוראים לפני ראש חודש אב, ולכן, היות וקוראים את זה לפני ראש חודש אב, אמר הקדוש ברוך הוא, נכניס כאן את פטירת אהרון, כדי שעם ישראל יזכור שהשבוע זה היורצת של אהרון הכהן. טוב, דבר אחד הרווחנו, שביורצת של אהרון הכהן אין נפילת אפיים. למה? כי זה ראש חודש. אז מילא, גם הרב עובדיה יוסף מודה שאין נפילת אפיים. טוב, בכל אופן, והשאלה שנשאלת היא, כך כותב הספר נפלאות מתורת השם, נקבל את הדברים שלו כמו שהם, אבל לולי דה מסתפין הייתי שואל שאלות. הרי הזה שאנחנו קוראים בשנה אחת את כל התורה, זה לא היה כל הזמן. בעבר היו נוהגים את התורה לקרוא למשך 3 שנים. שקראו את התורה למשך 3 שנים, אז פרשת מסעי לא יצאה לפני ראש חודש אב. אז למה זה נכתב בפרשת מסעי? אומר לנו הספר נפלאות מתורת השם, אתה יודע למה זה כתוב? כדי להזכיר לנו שזה פטירת אהרון מגיע. פטירת אהרון מגיע זה רק אם קוראים את התורה בשנה אחת, אבל אם קוראים את התורה ב3 שנים, אז פרשת מסעי לא חלה בתוכו. אז מה נאמר כאן? טוב, אנחנו נראה את הדברים בהמשך, מה הפשט בזה. בספר ושלל לא יחסר, הוא מביא בשם ספר עזור אליהו. עזור אליהו הידוע הוא רב אליהו כהן מיזמיר. זה הספר המפורסם עזור אליהו. כאן אחד מדובר, אחד מרבני פולין, ורשה בפולין. זה לא אותו ספר של עזור אליהו של רבי כהן מיזמיר. הוא כותב דבר נפלא, והשבוע ראיתי שהתפארת יונתן לרבי יונס הנבישיץ כותב אותו דבר בפרשת חוקת, רק קצת בצורה אחרת. ישנו מדרש שמופיע גם בילקוט שמעוני פרשת במדבר וגם ברבה. מביאים חז"ל, צדקתך כהררי כל, משפטיך תהום רבה. אומר המדרש, על מה הכתוב מדבר? בואו ראה, וידבר השם אל משה במדבר סיני, באוהל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית, לצאתם מארץ מצרים לאמור. שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם. אומר המדרש, צדקתך כהררי כל. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לגדל את ישראל, הוא מפרסם באיזה יום, ובאיזה מקום, ובאיזה חודש, ובאיזה שנה. וידבר השם אל משה, איפה? במדבר סיני. מתי? באחד לחודש. באיזה חודש? חודש השני. מתי? בשנה השנית. צדקתך, כהררי כל, כשאתה רוצה לשים מישהו ולהגיד עד כמה אני מחבב אותו, אני שם אותו בהר, שכולם ידעו באיזה יום, באיזה שעה, באיזה תאריך, איפה זה היה. שאני לא רוצה לגלות משהו, אז משפטיך תהום רבה, אני מסתיר את הדברים. אלה הדברים שאומר המדרש. אומר הספר עזור אליהו דבר נפלא ביותר. כשאהרון נפטר מציין את התורה איזה יום ואיזה חודש ואיזה שנה. למה? בגלל שצדקתך כהררי אל ללמד אותך עד כמה אהרון הכהן היה צדיק. כי כתוב בגמרא במסכת מועד קטן, אומרת הגמרא דף חפי עמוד ב', רוכב ערבות סס ושמח בבוא אליו נפש נקי וצדיק. כשאדם גדול מסתלק מן העולם, הקדוש ברוך הוא סס ושמח, יש שמחה בשמיים. שמעתי מהרב שך זכר צדיק לברכה, אמר בהלוויה של בעל הקהילות יעקב. אמר שלמה המלך, עת לטעת ועת לעקור נטוע, עת לבנות ועת להרוס. אמר רב שך, יש מקום אחד שאין בו למד. עת ספוד, לא כתוב עת לספוד, עת ספוד. עת ספוד ועת רקוד. שאל הרב שך, למה אין שם למד? כמו שאתה אומר, עת לטעת ועת לבנות, תכתוב עת לספוד. אמר רב שך, בכל מקום לא מסתדר שני הדברים האלה ביחד.
אם עת לטעת, לא מסתתעת עם עת לעקור. אם אתה עוקר, אתה לא נוטע. אחרי שאתה עוקר, אתה יכול לטעת. זה לא הולך בו זמני. אז יש עת לטעת, ויש לעקור נטוע. יש לעקור נטוע ועת לטעת. לבנות ולהרוס לא הולך ביחד. או שאתה בונה, או שאתה הורס. אמר רב שך, אמר שלמה המלך, עת צפות ועת רקוד הולך ביחד. איך יכול להיות שאתה סופט ורוקד ביחד? לא שזה שמספיד רוקד, לא לזה הכוונה. אמר רב שך, עת צפות, כשכאן מספידים את הסטייפלר, הוא אמר, למעלה רוקדים. אז בו זמנית יש שני הדברים האלה ביחד. עת צפות ועת רקוד, כאן צובדים, הוא אומר, אייבן טנצטמן, הוא אמר ביידיש, למעלה רוקדים. אז עת צפות ועת רקוד הולך ביחד. כי רוי חברו בויס, סס ושמח בבוא אליו נפש נקי וצדיק. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר הספר הזור אליהו, הקדוש ברוך הוא פרסם את תאריך פטירתו היחידי של אהרון הכהן בתורה. אף אחד לא זכה לזה. למה? להודיע לך שלא חטא אהרון לא בעגל ולא בחטא מי מריבה, אלא שב בשלום למרומיו. ולכן הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא. ואמר הקדוש ברוך הוא, רוצה אני לפרסם זמן מיטתו של אהרון הכהן, בגלל צדקתך כראה אל להגיד עד כמה היה צדיק אהרון הכהן. אלה הדברים שכותב הספר הזור אליהו. בא התפארת יונתן לרב יונסן אייבשיץ בפרשת חוקת, הוא מסביר עם זה דבר נפלא שכתוב בגמרא במסכת שבת דף למד עמוד א'. הגמרא מספרת שם שדוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא רוצה לדעת מתי הוא מת. הודיעני השם קיצי ומידת ימי מהי, אדע מה חדל אני. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, מבקש דוד ריבונו שלם, תגיד לי מתי אני מת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, גזירה היא מלפני, שאין מודיעין קיצו של אדם. לא אומרים לאף אחד מתי הוא מת. אמר לו, בסדר, אל תגיד את התאריך במדויק, תגיד לי את היום, את היום מתי אני מת. נו, שואל הספר תפארת יונתן, מה כל כך חשוב לדעת את היום? של מה, מה? עדיף שאתה חי רגיל, שאיך אומרים, מומנט ההפתעה. לבוא מכה, מה, בשביל מה אתה צריך לדעת את התאריך? כך שואל הספר תפארת יונתן, ודוד המלך שואל אותו, והקדוש ברוך הוא אומר לו, יום שבת. תאריך אני לא אגיד לך, אבל זה יהיה בשבת. מבקש דוד המלך, ריבונו של עולם, אולי בראשון, מה, לא, לא, לא יכול יום ראשון, הגיע זמנו של שלמה למלוך, אתה אי אפשר יום ראשון. אולי בשישי, אמר לו, לא, טוב יום בחצריך מאלף, יותר טוב לפני יום שאתה עוסק בתורה, יותר מאלף קורבנות שעתיד שלמה להקריב על המזבח. טוב, רבותיי, בשביל מה הוא ביקש להקדים את זה? למה הוא ביקש להקדים? סתם במאמר המוסגר. למה הוא ביקש להקדים את זה ליום שישי? שלא, מה חילולי שבת? מה חילולי שבת? יהיה הודעה מטעם המדינה, זה ש... שלא יהיה, לא בגלל זה, שהוא יצטרך להתנוון, לחכות עד יום ראשון הלוויה. אז הוא אומר, אז זה, להמתין על הלוויה, 15 שעות. הוא לא רצה, רצה שיקברו אותו מיד. אם הוא נפטר ביום שישי, על המקום קוברים אותו. אמר האדמור מקלויזנבורג, זכר צדיק לברכה, בעל שפע חיים מקלויזנבורג. רבותיי, דוד המלך לא ידע מה שהמשנה באובס אומרת. אומרת המשנה באבות, יפה השעה של תורה ומעשים טובים בעולם הזה יותר מכל חיי העולם הבא. אומר דוד המלך, אמר שם, תהרוג אותי יום קודם, לא רוצה למות בשבת. דוד המלך, שעה, אתה יודע כמה זמן יש חטות? עוד 24 שעות. ושעה של שבת, כותב הבן איש חי, שווה לאלף שבות ביום חול. עד הבוקר, עד הצהריים אתה תחיה, מה אתה אומר, תהרוג אותי קודם? אומר האדמור מקלויזנבורג, ללמד אותנו עד כמה צריך להקפיד לא להשות מת. תבין עד כמה דוד המלך אומר, רבותיי, אני מוכן לאבד יום בעולם הזה, בשביל מה? בשביל לא להשות את הקבורה שלי. ללמד אותנו בא דוד המלך. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה תסתלק בשבת. טוב, הגמרא בעמוד ב' מספרת מה קרה בשבת, הכל בסדר. שואל התפארת יונתן, רבותיי, בשביל מה רצה דוד המלך לדעת מתי הוא נפטר? למה זה משנה לו? אם אומרים לבן אדם, שמע, אתה מת ביום שלישי, הוא כל הזמן בלחץ. כל יום שלישי שמגיע, אומר, וואו, לא אני גומר, אז בוא נחזיר את החובות, בוא. הוא בלחץ כל הזמן. בשביל מה אתה צריך לדעת מתי אתה מת? אדם אומר וידוי כל לילה, אומר, אולי מחר זה יקרה. אומר וידוי, מוחל לכל מי שחטא כנגדו, מבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא. אבל כל אחד יודע שבעזרת השם יש סיכוי טוב שיעבקו מחר. אבל אם אחד שמע, אתה ביום שלישי, אתה עולה.
אז כל הכל, רק יוצא שבת, אומר, רגע, יכול להיות שביום שישי אני הולך, אז בוא נדחה את התוכניות עד יום רביעי, עד יום רביעי הוא בכלל לא דן על שום דבר. בשביל מה? שואל התפארת יונתן, בשביל מה הוא ביקש את זה? אומר התפארת יונתן, צדקתך כהררי קהיל. אמר דוד המלך, אם הקדוש ברוך הוא פרסם את זמן פטירתו של אהרון הכהן, למה? כי צדקתך כהררי קהיל, כי היות והקדוש ברוך הוא רצה לפרסם שהוא צדיק, אז הוא פרסם את היום, ופרסם את החודש, ופרסם את השנה בזה שהוא נפטר. אמר דוד המלך, אם הקדוש ברוך הוא יגיד לי, אני לא רוצה להגיד לך, זה סימן שמשפטיך תהום רבה. אבל אם הוא יגיד לי מתי אני מסתלק מן העולם, אז זה צדקו סחור כהררי קהיל, סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה לפרסם אותי. אם ככה אמר דוד המלך, שם אני ידע שיצאתי בשלום מן הדין. אומר הספר תפארת יונתן, לכן כתוב אצל אהרון הכהן, ויאמר השם אל מוישה ואל אהרון בהור ההר, אל גבול ארץ אדום לאמור. מה זה הלאמור? אומר התפארת יונתן, שתפרסם לרבים שנאסף אהרון לא בגלל אבון, אלא כדי להסיס את יושבי גן עדן. ויאמר השם, מריתם את פי למי מריבה, אין זה חטא, אלא עילה באלמה. והראיה, שמפרסם הקדוש ברוך הוא בתורה את התאריך שבו נפטר אהרון. דברי התפארת יונתן בפרשה סחוקס. רבותיי, תירוץ נוסף. במשך חוכמה פרשה סחוקס, כותב המשך חוכמה על הפסוק, והפקו אותו כל בית ישראל. כל עם ישראל בחו את אהרון, והפקו את אהרון 30 יום כל בית ישראל. אומר המשך חוכמה, מכאן מוכח, שבתקופתו של אהרון הכהן לא היה אדם אחד שרצח בשגגה. כך כותב המשכוך מחידוש גדול. בפרשת השבוע שנקרא השבת כתוב בתורה שאדם שהרג נפש בגגה גולה לעיר מקלט, עולה עיר מקלט וישב שם, אומרת התורה, עד מות הכהן הגדול. אומר המשכוך, מה? כשהכהן הגדול מסתלק לעולמו, הוא מסתלק, כולם בוכים ועצבים, אבל יש כמה אנשים בודדים ששמחים. מי שמח? כל אלה שנמצא בעיר מקלט, הם שמחים, ברוך השם, הולכים הביתה. נכון, הם בוכים ברגע ששמעו את ההודעה, אבל 5 דקות אחרי זה אומרים, הולכים הביתה, ברוך השם. אם כתוב בתורה ויבכו אותו כל בית ישראל, אומר המשך חוכמה, מוכרח להיות שכל תקופת עם ישראל במדבר לא היו אנשים שהרגו בשגגה, לא היה אף אחד שגלה לעיר מקלט. נו, אז כל אחד ישאל את עצמו, אני לא מבין, אבל בזמן שהיו ישראל במדבר לא היה הרי מקלט בכלל. אז מה שייך לומר? זה שאלה שכולם שואלים באופן טבעי, התשובה לכך היא פשוטה. הגמרא במסכת מכות בדף י' ב' עמוד ב' אומרת הגמרא, שבזמן שהיו במדבר מי שהרג בשגגה גלה לערי לוויה, כך אומרת הגמרא. יוצא שגם אם לא היה ערי מקלט, הוא היה במחנה לוויה, כך הוא היה. אם ככה אומר המשך חוכמה, אם כתוב בפסוק, ויבכו אותו כל בית ישראל, זה סימן שלא היו אנשים שהרגו בשגגה. בא הספר מגדים חדשים ושואל שאלה נפלאה, והרבה מאירים את ההערה הזאת. מי אמר למשך חוכמה שלא היה אף אחד שהרג בשגגה? מי אמר? אולי היה ומתו. בן אדם עלה על סולם, הוא היה בן 98, עלה על סולם, ואמר לחתן שלו שיחזיק את הסולם למטה, החתן שלו בן 87. אמר לו, תחזיק את הסולם. אמר לו, שוור, אומר, תשב אתה למטה, אני יעלה. אומר, לא, אני בכושר. ברוך השם, חזרתי מכון מור, הכל בסדר. תחזיק את הסולם, עולה השוור על הסולם, מגיע לשליבה 14, טח, נשבש את שליבה, נופל למטה על החתן שלו, גמר אותו. אין חתן. נו, הוא צריך עכשיו ללכת דיר מקלט, הוא שבר את הירך, עשו לו ניטים ושלחו אותו למחנה לוויה. ישב מחנה לוויה, 3 חודשים היה בשיקום, עד שהתחיל ללכת, בסוף הסתבך עם דלקת ריאות ומת. בגיל 99 מת לבית עולמו. מי אמר לך, שואל המגדים חדשים, שלא היה אף אחד שהרד בשגגה? היה, ומתו מזקנה. מי אמר לך, מאיפה הוא לוקח? בגלל שכתוב, היפקו אותו כל בית ישראל. בזמן שהארון נפטר, כבר לא היו אלה שרצחו בשגגה. כך שואל הספר מגדים חדשים ונשאר בצורך עיון. ראיתי השבוע בספר להתעדן באהבתך. הוא מביא רעיון נפלא בשם הרב הגאון רבי גמליאל רבינוביץ'. יש לו ישיבה למקובלים בירושלים, אני חושב. בספר הזה הוא מביא בשם הרב גמליאל רבינוביץ' שאלה שקשורה אוטוטוט, ממש צריכים להתחיל להוציא את המחזורים. בעוד בעזרת השם 4 ימים, כולנו נהיה בראש השנה בעזרת השם. נרצה או לא נרצה, אנחנו נהיה שם. זה ייקח 4 ימים, כבר נמצא ראש חודש אב יום שני, זה 2 עד ראש השנה. בראש השנה אנחנו אומרים, מבקשים הקדוש ברוך הוא, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. אומר הלבוש, שלא ימרו
כל העולם כולו, שאמרו מלוך על כל העולם, לא להגיד כל העולם כולו, כי אתה חוזר על מילה פעמיים. אם אתה אומר שמבקש מהקדוש ברוך הוא שימלוך על כל העולם, אז זה על כל העולם, מה זה כל העולם כולו? אמרת כל העולם, אני מבקש לגמור את הצלחת, את כל הצלחת כולה. אם אמרת לגמור את כל הצלחת, אז זה כל הצלחת, כל הצלחת כולה, בשביל מה אתה אומר את זה? אומר הלבוש שלא יגיד כולו, מלוך על כל העולם, אם אמרת כל העולם, אז זה כל העולם. אומר התז, ונראה לי שאפשר להגיד את זה, אם אנשי כנסת הגדולה תקנו את זה, אפשר להגיד את זה, למה? כי אם היה כתוב רק מלוך על כל העולם, הייתי אומר שהכוונה היא רובוי ככולוי. אם אדם שחט רוב שתי סימנים, זה קשר, למה? כי זה רובו ככולו. אז אם היה כתוב מלוך על כל העולם, הייתי אומר כל העולם כן, אבל אם הוא מולך על 90% זה גם כן מלוך על כל העולם. אדם שולט על 90%, אז 90% הוא שולט על הכל. באו אנשי כנסת הגדולה והוא ריבונו של עולם, מלוך על כל העולם, אבל אל תגיד לי רובוי ככולוי, אני רוצה מלוך כל העולם כולוי, אל תעשה לי רובוי ככולוי, אני רוצה את כל העולם כולו, אל תשאיר סימנים באמצע. אומר הרב גמליאל רבינוביץ', כתוב בפסוק, ויראו כל העדה כי גבה אהרון ויבכו את אהרון 30 יום, כל בית ישראל, יש כאן כל אחד מיותר, או תוריד את הראשון או תוריד את האחרון, ויראו כל העדה ויבכו אותו כל בית ישראל. אם כתוב שראו כל העדה, אז כתוב שיבכו אותו כל בית ישראל. אז למה כתוב פעמיים קול? כי אם הייתי כותב רק פעם אחת קול, אז הייתי אומר שבחו, אבל לא כולם, 90% בחו. קול זה רובי ככולוי. באה התורה ואומרת עוד פעם קול, למה עוד פעם קול? אומר לך, בחו אותו כולם, לא רובו ככולוי. לא היה אחד שלא בחר. אומר, אם כתוב כאן שלא היה אחד שלא בחר, מכאן ראיה, הוא אומר למשך חוכמה, שהמשך חוכמה אומר שלא היה בן אדם אחד שלא בחר על אהרון הכהן והפקו אותו כולם. אלה הדברים שכותב הרב גמליאל רבינוביץ'. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת לעוד שלב אחד ולהתחיל להסביר מה יש כאן בפטירתו של אהרון הכהן בפרשת מסעי. בספר אוזניים לתורה של הרב זלמן צורוצקין הוא כותב רעיון נשגב מדוע המסעות, בתוך המסעות מופיע פטירת אהרון הכהן. בגמרא, משנה, סליחה, תוספות, מסכת בבא בתרא, קכ"ף א', בפתיחה לאיכה אומרים חז"ל במדרש, 15,000 ממוציאי דיבת הארץ רעה, מאותם אנשים שבחו בשעה שהמרגלים הוציאו דיבת הארץ רעה, ה-15,000 האחרונים נכנסו לארץ ישראל. כך אומר תוספות במסכת בבא בתרא קכ"ף א', מקורו מדברי המדרש בפתיחה לאיכה. כולם שואלים איך יכול להיות, הרי הקדוש ברוך הוא נשבע, חי אני נאום השם, אם יראה איש מהאנשים האלה מוציאי דיבת הארץ רעה, לא יראו את הארץ הזאת, זולתי כלב בן יפונה ויהושע בן נון, הקדוש ברוך הוא נשבע, אף אחד מהם לא יראה את ארץ ישראל. אז איך יכול להיות ש-15,000 האחרונים נכנסו לארץ? כולם שואלים, זאת אומרת שהיה כאן ביטול שבועה של הקדוש ברוך הוא, צריך להיות איזה משהו שגרם לביטול שבועתו של הקדוש ברוך הוא, מה גרם? אז יש לזה רב חזקי לוינשטיין, ורב חזקי לוינשטיין באור יחזקאל כותב שהתפילות של אותם 15,000 האחרונים הם קרו את השמיים. הוא מסביר את זה בצורה נפלאה. ניקח את השנים, אומר רב חזקי לוינשטיין, בשנה הראשונה שאמרו לכולם לחפור בורות ולהיכנס בתוך הבורות, כולם ניכנס לבורות, ליל תשעה באב, ידעו אנשים ש-15,000 מחר לא חוזרים הביתה, לא חוזרים הביתה, נו, נכנסים למעריב עכשיו 600,000 איש, מחר 15,000 איש מאלה שנמצאים בבית מדרש לא חוזרים הביתה, איך המעריב בלילה הזה? כל אחד מתפלל, ריבונו של עולם, סלח לנו מקראתנו, מחלנו כפשענו, ריבונו של עולם, תסלח לי, אני יודע שנגזרה גזרה, אבל ריבונו של עולם, אני מבקש ממך שלא יהיה השנה. למות, אני יודע שלמות, די, עברתי עבירה, אמרת שאני אמות, אבל זה לא חייב להיות השנה. שילכו אלה שהיו אקטיביים, אלה שהיו אקטיביים, הילכו, אנחנו רשם, אני הייתי פסיבי, כולם בחרו, העירו אותי מהשנה, גם אני בכיתי, אני אבל לא בכיתי חזק כמו כולם, תשאיר אותי השנה, נו. אז המייריב שלו היה מייריב, אבל זה לא היה מייריב כזה פצצה. ככה הוא אומר, ככל שחלפו השנים, נשארו כבר רק 30,000 בשנתיים האחרונות, ידעו שמה-30,000 מחר 15,000 לא חוזרים. עד יש 50% שמחר אתה לא קם. איזה מייריב היה. המייריב הזה אבל היה גם כן, הוא אומר, היה איזה פרומיל קטן, שאחד אמר, ריבונו של עולם, נשארו, תן לי צ'אנס עוד שנה, אתה יודע כמה אני הייתי טוב. אתה מבקש תן שעת, אז יש לו התפילת מעריב לא מושלמת. אומר רב חזקי לוינשטיין, הגיע השנה האחרונה וידעו שמחר לא חוזרים. דוסי גוונה, מעריב הוא אומר, הקירות רעדו, בחו בקולי קולות. רבותיי, אתם יודעים כמה מעריבים כאלה התפללו?
כמה התפללו הקבוצה האחרונה? מליל תשעה באב, יש לך ט"ו באב, ליל תשעה באב, ליל עשירי באב, 11 באב, 12 באב, 13 באב, 14 באב, בט"ו באב הם הפסיקו להתפלל מהירים בכוונה. למה? כי הם כל הזמן נכנסו לקבר, יצאו, לא קודם מה קורה איתם. הגיע ליל ט"ו באב, ראו לבנה בשלמותם, וזהו, פסקה גזירה. אומר רב חסקי לוינשטיין, המיירים האלה שהתפללו, מקרו את השמיים בתפילות, זה הכניס אותם לארץ ישראל. דברי רב חסקי לוינשטיין, טוב. מה? מה כתוב? שמה? כן, שם כתוב להם מתאבים לישראל, אבל לא כתוב ש-15,000 נכנסו. 15,000 נכנסו, לא כתוב שם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בא הספר אוזניים לתורה רבותיי ואומר תירוץ גאוני. הגמרא במסכת שבת דף קופי עמוד ב' אומרת, כל המוריד דמעות על אדם כשר, מוחלים לו על כל עוונותיו. רבותיי, שמעתם מה כתוב בגמרא? פלא מופלא. אדם שהולך להלוויה של אדם כשר ומוריד דמעות, לא מוריד דמעות כיוון שהוא נשאר לו בחובות 50,000 דולר ואין לו מי שיחזיר את זה. זה לא מוריד דמעות על אדם כשר, זה מוריד דמעות על 50,000 דולר. היה אחד בעל הלוויה של רוטשילד, בכה. מישהו ניגש אליו, אומר, אתה משפחה שלו? אומר, לא. אז מה אתה בוכה? הוא אומר, בגלל שאני לא משפחה, לכן אני בוכה. המשפחה לא בוכים, אומר, אני בוכה. הם עכשיו שמחים. אומרת הגמרא, כל המוריד מועס על אדם כשר, אומרת הגמרא, מוחלים לו על כל עוונותיו, כל עוונותיו. חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא לוקח את הדמעות סופרן ומניחם בבית גנזיו. את הדמעות הקדוש ברוך הוא סופר, יש לו קופסה מיוחדת, תוכנית חיסכון לדמעות. אומרת הגמרא, כל המוריד מעות על אדם כשר, מוחלים לו על כל עוונותיו. אומר, מה? שמה? מי שמוריד מעות על אדם כשר. מה שאתה אומר זה כתוב על מי שבוכה על נדב ואביהו. על נדב ואביהו. אז כתוב, מה שאתה אומר כתוב בזוהר על נדב ואביהו. הגמרא במסכת שבת אומרת כל המוריד מעות על אדם כשר, מוחלים לו על כל עוונותיו. כך אומרת הגמרא. אומר הרב סורוצקין בספר אוזניים לתורה, רבותיי תשמעו. כתוב בתורה בפרשת חוקת בשעה שאהרון נפטר ויבכו אותו כל בית ישראל, יוצא שכולם בכו בלילה הזה. מתי בכו? בראש חודש אב כל עם ישראל בכה. אם כל אדם שמוריד דמעות על אדם כשר, אומרת הגמרא, מוחלים לו על כל עוונותיו, נמחלו העוונות של 15,000 האחרונים שנשארו. באה התורה להגיד לך, אתה יודע למה בתשעה באב ה-15 האחרונים לא מתו? בגלל שבראש חודש אב נפטר אהרון הכהן. 9 ימים לפני זה הוא נפטר, ושהוא נפטר כתוב בתורה ויבכו אותו כל בית ישראל. אז אם בכו אותו כל בית ישראל, אומרת הגמרא, שכל מי שמוריד מעות על אדם כשר מוחלים לו על כל עוונותיו. לכן ה-15,000 האחרונים נשארו. דברי רב זלמן סורוצקין בספרו אוזניים לתורה. רק דבר אחד נשאר לי קשה. אם הדמעות של עם ישראל מחלה ל-15,000 אנשים שיכנסו לארץ ישראל, למה זה לא עזר למשה רבינו שנמחלו לו גם העוונות שלו, חטא מי מריבה? אם זה עזר ל-15,000 אנשים כדי להיכנס לארץ ישראל, למה זה לא עזר למשה רבינו? אינני יודע את התשובה. בכל אופן ככה אומר הרב סורוצקין בספר שלו. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת לעוד תשובה אחת, לבאר את הדברים במבט נוסף. נכון, אבל לא כתוב שבחו אותה. מה? כתוב שלא בחו. אצל מרים לא כתוב שבחו. אבל לא בחו עליה. מה? לא בחו בכלל. תסתכל בקליוקור שלכן הם נענשו בגלל שאף אחד לא בכה. לא רק שלא בכו, דיברנו על זה שאף אחד לא הלך ללוויה שלה. דיברנו שרק משה ואהרון צחבו אותה, לא באו ללוויה שלה. ולכן נענשו על המקום, למחרת כבר לא היה מים. הקדוש ברוך אומר הקליוקור, זה היה עונש שלהם על זה שהם לא באו ללוויה. טוב, בא הקליוקור בפרשת השבוע ומתחיל להסביר לנו מה הקשר. מי שנכנס אב ממעטים בשמחה לפטירת אהרון הכהן. אומר הקליוקור, ויחנו על הירדן מבית הישימות עד אבל השיטים. על צד הרמז יש לפרש, שלכך הזכיר שתי קצוות אלו, לפי שפרשה זו המדברת ממיטת אהרון, אמרו חז"ל בגמרא ראש השנה דף י"ח,
שקולה מיתת צדיקים כשריפת בית השם אלוקינו. הסתלקותם של צדיקים חשוב לפני הקדוש ברוך הוא כמו שריפת בית המקדש. באיכו במדרש כתוב ששקולה שריפת צדיקים יויסר משריפת בית השם אלוקינו. זה יותר משריפה של בית השם אלוקינו. ודבר זה יש בו רמז בתחילת הפרשה, כותב הקליוקור. וימת שם בשנת ה-40 בחודש החמישי, באחד לחודש וחודש אב, שבו נשרפה בית אלוקינו והוקבה בחייה לדורות מזמן המרגלים. כדי להורות לנו ששניים אלו שקולים, על כן הזדמנו בחודש אחד. וזהו רמז הפסוק, מבית הישימות ולשון שממה וחורבן של בית המקדש, ואבל השיטים ולשון ארז, ורמז אל הזמן שנתאבלו על צדיק שנמשל לשיטה וכארז, צדיק התמר יפרח כארז בלבנון נשגה, ונזדמנו שניהם לפונדק אחד. רבותיי, שניהם נזדמנו לפונדק אחד. מה נזדמן? פטירת אהרון הכהן בראש חודש וחורבן בית המקדש בתשעה באב, פעמיים, ללמדך ששריפת בית המקדש ופטירת צדיקים שקול אחד עם השני. לכן זימן הקדוש ברוך הוא פטירת אהרון בחודש הזה, בחודש אב, החודש שבו נגזר שאתם בחיתם בחייה של חינם, אתם תבכו בחייה לדורות, פטירת צדיקים שקולה כשריפת בית השם אלוקינו. אלה דברי הכלי יקר. את דברי הכלי יקר קדם לו ב-450 שנה רבנו בחיי. רבנו בחיי בקד הקמח כותב, לכך הייתה פטירת אהרון בחודש אב. למה סיבב הקדוש ברוך הוא שהסתלק בחודש אב? שבו נשרף בית המקדש, וללמדנו ששקולה מיתת צדיקים כשריפת בית המקדש. דברי רבנו בחיי בקד הקמח. בספר שניים מקרא, הוא מביא ספר מעשה רוקח. לקמידי דלא רמיזי באורייתא. משום שבחודש זה עתיד להיחרב הבית, ושקולה מיתת צדיקים כחורבן בית המקדש, נתחיל להתעבל בתחילת החודש. האבל הוא לא רק בגלל חורבן בית המקדש, האבל הוא בגלל סילוקו של אהרון הכהן. הקדוש ברוך הוא חיבר את שניהם ביחד, שהאבלות על פטירתו של אהרון הכהן יתחיל מראש חודש אב, ויסתיים בי' באב בצהריים. כך אומר הספר מעשה רוקח. כותב הספר שניים מקרא, ושמעתי מפי אבי מורי. רבותיי, רעיון נפלא ביותר, ואנחנו רוצים את הרעיון הזה קצת להרחיב וקצת להביא לו ראיות. רבותיי, שאף יהודי לא יזדקק ואף יהודי לא יראה לו צער כזה, אבל כאשר אדם נפטר לבית עולמו, יושבים עליו שבעה לאחר שהוא נפטר. הקדוש ברוך הוא בשונה מבני אדם, הוא מתאבל שבעה ימים לפני האירוע, לא שבעה ימים אחרי האירוע. בן אדם לא יודע מתי מסתלק בן פלוני מן העולם. אז מתי הוא מתחיל להתאבל? הוא מתחיל להתאבל כשהבן אדם נפטר שבעה ימים. אין לך מה להתאבל קודם, אתה לא יודע מתי הוא ימות. אבל שהקדוש ברוך הוא הכל גלוי וידוע לפניו, הוא יודע שתאריך שבן אדם פלוני נפטר, אז אם הוא רוצה להתאבל, מתי הוא מתאבל? הוא לא צריך לחכות עד שפלוני מתאבל ואז לשבת שבעה. מתי הוא יושב שבעה? שבעה ימים לפני הפטירה, אז הוא יושב שבעה. רבותיי, שבעה ימים לפני הפטירה הוא יושב שבעה. איפה מצאת דבר כזה? אומרים חז"ל במדרש רבה, בראשית רבה, פרשה למדבט עוד זין. והיא לשבעת הימים והמבול היה מים על הארץ. הקדוש ברוך הוא חיכה שבעה ימים וימים מבול. למה הקדוש ברוך הוא חיכה שבעה ימים? אומר רש"י, הוא חיכה לימי האבל של מתו שלח, זה כתוב ברש"י. אומר המדרש, אני מקריא את הנוסח של המדרש, ובאותם ימים נהג הקדוש ברוך הוא אבלות על עולמו קודם שיביא מבול לעולם. הקדוש ברוך הוא ישב שיבה על העולם שלו שבעה ימים לפני החורבן. עולמי עולמי, אתה הולך לחרב, אני רוצה לשבת עליך שיבה. מתי הקדוש ברוך הוא ישב שיבה? שבעה ימים לפני המבול הקדוש ברוך הוא ישב שבעה. אז הקדוש ברוך הוא יושב שבעה ימים לפני האסון. זה מה שכתוב כאן במדרש. רבותיי, שני בני אדם ישבו עליהם שבעה לפני שהם מתו. מי זה האנשים האלה? נדב ואביהו. אומר המדרש תנחומה בפרשת שמיני, אומר המדרש תנחומה בסוף פרשת צו, אומרת התורה, ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים עד מלות ימי מילואיכם.
אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד לאהרון, אתם לא יוצאים משבעת ימי המילואים, מכ"ג ג' אדר עד ראש חודש ניסן, אתם לא יוצאים מאוהל מועד, ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים עד יום מלאות מילואיכם. שואל אהרון את משה, למה לא לצאת? מה קרה? אנחנו בהסגר? אתה הולך הביתה, אנחנו צריכים להישאר פה, מה קרה? אומר המדרש, אני מקריא מדרש תנחומא אות א', אומר המדרש, אומר להם מוישה לאהרון ובונוב, שמרו אבלות שבעת ימים עד שלא יגיע בכם. תשבו שבעה עוד לפני שבא האסון. שבעה ימים לפני זה, כ"ג ג' באדר, אומר משה לאהרון ולבניו, אתם יושבים שבעה. על מה? אמר להם, ושמרתם את משמרת השם, שכך שמר הקדוש ברוך הוא שבעת ימי אבלות עד שלא הביא את המבול. שנאמר, ומניין שנתאבל? שנאמר, וינחם השם כי עשה את האדם, והתעצב אל ליבו, ונעציבה אל האבל. אם ככה הקדוש ברוך הוא יתאבל, על מה? על בריאת חורבן בית העולם, שבעה ימים קודם. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא יתאבל, ובאותו שעה שמר הקדוש ברוך הוא שבעת ימי האבל, עד שלא הביא את המבול, שנאמר, ויהי לשבעת הימים, ומהמבול היו על הארץ. וכן הוא אומר לאהרון ולבניו, כשם שנתאבל הקדוש ברוך הוא על עולמו עד שלא הביא את המבול, כך אתם תהיו שומרים את האבל עד שלא יגיע בכם. היו משמרים ולא יודעים על מה משמרים. אתם יושבים שבעה, אומר להם משה רבינו, הם לא יודעים למה יושבים שבעה. למעשה, בראש חודש ניסן הסתלקו נדב ואביהו, אהרון כבר לא יכל לשבת שבעה. למה? הוא כבר היה כהן גדול. אם הוא כהן גדול, אסור לו להתאמות לשבעה קרובים, אפילו לא לאביו ולאמו, ומן המקדש לא יצא. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה מתאבל שבעה ימים לפני זה, הוא אפילו לא יודע שהוא יושב שבעה. אלה הדברים, מדרש תנחומא, פרשת שמיני, אות א'. רבותיי, אומר הספר שניים מקרא, אמר לו אבי מורי, הקדוש ברוך הוא התאבל על חורבן הבית, כתוב בספר ישעיהו, ויקרא השם ביום ההוא לבכי ולמספד. הקדוש ברוך הוא קרא בכי ומספד על חורבן בית המקדש. אומר המדרש, כביוכל נוהג הקדוש ברוך הוא אבלוס בחורבן בית המקדש. רבותיי, מתי התחיל הקדוש ברוך הוא להתאבל על חורבן בית המקדש? הקדוש ברוך הוא התחיל להתאבל שבעה ימים לפני שבית המקדש נחרב. מתי בית המקדש נחרב? בתשעה באב. אז למה הקדוש ברוך הוא התחיל להתאבל שבעה ימים קודם? מתי זה היה? על פי החשבון הזה הוא התחיל להתאבל בבית, אבל זה לא התחיל להתאבל בבית. מתי הוא התאבל? אומרת הגמרא, נכנסו הנוכרים להיכל, מתי זה היה? בזין באב נכנסו להיכל, בזין וחטא, אומרת הגמרא, אכלו ושתו וקלקלו בתוך בית המקדש. בתשיעי העבירו אש בבית המקדש. אז מתי הם תפסו אחיזה בבית המקדש? הם תפסו אחיזה בבית המקדש כבר בזין. הנוכרים התאבלו על בית המקדש בזין באב. אז מתי הקדוש ברוך הוא התחיל את האבלות? בראש חודש באב הקדוש ברוך הוא התחיל את האבלות. קראו, אומר הנביא, ויקרא השם ביום ההוא לבכי ולמספד. מתי? בראש חודש אב. שם התחיל הקדוש ברוך הוא להתאבל. אומרים לנו חז"ל, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. הקדוש ברוך הוא סיבב שאהרון הכהן יסתלק לבית עולמו בראש חודש אב, ובית המקדש הוא המקום שעושה שלום בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. לכן מביאים שם שלומים. מי הסמל של אויסה שולוים ואמורוים? מי זה הסמל? אומר לנו הלל הזקן במסכת אבות, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. הוא הסתלק בראש חודש אב, אנחנו מתחילים להתאבל. מאז אנחנו מתחילים להתאבל. למה? כי הקדוש ברוך הוא התחיל להתאבל על עולמו מראש חודש אב. אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, בואו נלך שלב נוסף. בא השלה הקדוש בספרו שני לוחות הברית, אחרי מסכת תענית, יש לו קטע שנקרא דרוש לפרשת מטות מסי, דרוש ארוך מאוד. באמצע הדרשה שלו מסביר השלה הקדוש למה מתחילים להתענות, למה מתחילים להתאבל מראש חודש אב. הוא מביא את הפסוקים, הפעם השלישית שהתורה מתעסקת עם פטירתו של אהרון. אף אחד לא זכה שהקדוש ברוך הוא יכתוב את התאריך שלו. אהרון מופיע פעמיים בפרשת בספר, בארבעת הספרים הראשונים הוא מופיע בפרשת בחומש במדבור. בחומש דבורים התורה חוזרת על זה עוד פעם. אומרת התורה, פרשת עקב, פסוק פרק י' פסוק ו',
ובני ישראל נסו מבארות בני עקן מוסרה, שם מת אהרון ויקבר שם, ויכהן אלעזר בנות ארתב. עוד פעם, אהרון נפטר במוסרה, שואל רשי, במוסרה מת? באור ההר מת? וחוץ מזה נסו מבני עקן מוסרה, תסתכל בפרשת מסי, נסו ממוסרה לבני עקן, פתאום הופכים לנו את הסדר. כך שואל רשי, וחוץ מזה ספר דבורים אומר רשי, זה תוכחה, איזה תוכחה יש כאן? משה רבינו אומר שבמוסרה מת אהרון, איזה תוכחה, הוא מספר נתונים, איזה תוכחה יש כאן? אומר רשי, רבותיי, צריכים ללמוד ירושלמי, ורשי מזכיר את זה שלוש פעמים בתורה, פעם אחת פרשת חוקס, פעם אחת זה פרשת פינחוס. אומר רשי, ברגע שאהרון נפטר, כך כתוב בירושלמי, הסתלקו ענני הכבוד, וראה אותם הכנעני מלך ערד, ובא להילחם עם ישראל. עם ישראל כל כך נבהל, ברחו. כמה ברחו? אומר חז"ל, חזרו אחורנית 8 מסעות. רצו לחזור בחזרה למצרים. באו בני לוי ונלחמו כנגד עם ישראל. כמה משפחות נהרגו? נהרגו 11 משפחות מעם ישראל. 11. 7 משאר בני ישראל ו4 ממשפחת בנימין. 11 משפחות נכחדו מעם ישראל כתוצאה ממה? כתוצאה מהמלחמה שבני לוי הלכו, כשעם ישראל אמרו ניתנה ראש ונשוב המצרים, רוצים לחזור בחזרה למצרים. אומר השלה הקדוש, יראה לי, נקרא את הדברים שלו בפנים. אומר השלה הקדוש, וכשמת חזרו לאחוריהם חטא מסעות, ומסתמה לכל יום היה מסע אחד. נמצא אומר, בראש חודש אב הוא מת, כל יום חזרו מסע. איפה הגיעו בתשעה באב? בתשעה באב הגיעו למוסרה. אם כל יום עברו מסע אחד אחורנית, אז כל יום חזרו אחורה עוד מסע, למוסרה הגיעו בתשעה באב. שם מת אהרון, שם חדש וכי שם הוא מת, הוא הרי מת באורה. אלא 8 מסעות חזרו אחורנית, לא היה להם זמן להספיד את אהרון הכהן. אהרון הכהן, ש-80 אלף ילדים שקוראים להם על שמו של אהרון הכהן, הלכו אחר מיטתו, הוא נפטר, לא עושים הספד. מיד אחרי שהוא נפטר, נפתחת מלחמה בין לוי לבין כלל ישראל. אהרון רודף שלום, אוהב שלום, רק הוא מסתלק, קרבות בעם ישראל, קרבות שין בשין, שבט לוי מול כל השבטים כולם. איפה זה נגמר? זה נגמר במוסרה. במוסרה הם נעצרו, 11 משפחות נקברו שם במוסרה. שם עשו הספד על אהרון הכהן. אומרת התורה, בפרשת מסי אומרת התורה, ובני ישראל נסו מבארות בני יעקן מוסרה, חזרו ברוורס, שם מת אהרון ויקבר שם, וכי שם הוא מת, ולא מת בהור ההר, אלא כיוון ששם הספידו אותו, נחשב להם כאילו שם הוא נספד ושם הוא נקבר. שם נקברו גם 11 משפחות, שם הבינו מה עשה אהרון שהיה אוהב שלום ורודש שלום, שם הבינו מה זה העננים של משה פסקו על עם ישראל בזכותו של אהרון. ברגע שאהרון הסתלק לבית עולמו, הכל נגמר, לא נשאר מזה זכר. אומר הקליוק, אומר המשלה הקדוש, אם ככה תבין מה קרה בתשעה באב. תשעה באב זה לא רק זמן שחורבן בית המקדש, תשעה באב הוא יום שבו הספידו עם ישראל את אהרון הכהן. ועם כל זה כותב השלה, הכהן הגדול הראשון שהיה לעם ישראל הוא אהרון הכהן, הוא כנגד מקדש ראשון, ועזרא כנגד מקדש שני, ועזרא הסופר הוא גלגולו של אהרון הכהן, ועולה במספר אותיותיו אותו דבר עם האותיות. אהרון הכהן במספר קטן 13, אם אתה מוסיף את 4 אותיות שלו ו-17, עזרא בגימטריה גם כן 17. כותב השלה הקדוש, על כן הזכיר מיטתו פעמיים בפרשת חוקת ובפרשת מסעי. ושם בפרשת חוקת לא הוזכרה מיטת נשיקה, כי חורבן בית ראשון הוא יותר גרוע. אף כי חורבן בית ראשון גנרי אילן, מכל מקום מעט חסרנו כל אלה מהמעלות הגדולות בחורבן בית ראשון, עדיין לא זכינו כי חסר לנו הי דברים. אומר לנו, אומר השלה הקדוש, אתה יודע למה התורה מזכירה פעמיים בפטירת אהרון? כי שני בתי המקדש היו בזכותו של אהרון הכהן. אז כמופיע פעמיים הפטירה שלו, כי שני בתי המקדש חרבו. מה שכתוב בפרשת חוקת זה כנגד חורבן בית ראשון, מה שכתוב בפרשת מסעי זה כנגד חורבן בית שני. שני בתי המקדש בזכותו של אהרון הכהן, ויודע שתי בתי המקדש חרבו, לכן מוזכר פעמיים פטירתו של אהרון הכהן. עד כאן דברי השלה הקדוש. רציתי להוסיף על דבריו.
קדם אותו, בלי כל התורה הזאת, קדם אותו המגלה עמוקס. כידוע לכולם, במגלה העמוקות יש ספר נפרד על המילים אברנה. יש לו 252 פירושים על המילה אברנה. מי שנוסע לחופש, כדאי לקחת את הספר איתו. את הספר הזה מומלץ מאוד, לא יהיה לו חופש. בספר הזה אתה נכנס, אתה מקבל סחרחורת גבהים מהספר הזה, אתה נשאב לתוכו בלי יכולת לצאת ממנו. כל פשט באברנה, פשוט מערכות על גבי מערכות. זה ספר קטן, בסך הכל אני חושב איזה לא יותר מ-450 עמודים, אבל כל עמוד יש פה 252 אופנים על המילה אברנה. הוא בעצמו כותב שזה ספר קטן, משום שיש לו 1,000 פירושים על א' זעירה של ויקרא. יש לו 1,000 פירושים, רק לדאבוננו הספר הזה נעלם, אין לנו אותו. אבל הוא כותב פה כמה פירושים הוא כותב, וכתבתי באלף פירושים באלף זעירה, ביארתי את זה כבר, נו. אז לך תחפש, אין לנו את הספר הזה, מה שנשאר לנו זה 252 על המילה אברנה. אני רוצה ברשותכם לקרוא כאן קטע אחד. באופן 28, כותב המגלה עמוקות, וידוע השאלה הגדולה, מפני מה לא ביקש אהרון על כניסתו לארץ ישראל? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, קח את אהרון הכהן ועלה איתו להור ההר. ומשה שומע אהרון שהוא עולה להור ההר, הולך למות. אגיד, רגע, אני הולך למות, אין בעיה. אבל אני רוצה להיכנס לארץ ישראל. אם אתה רוצה להשאיר אותי פה, אין בעיה. אבל שיקחו את אהרון שלי לארץ ישראל. מת, אבל אני רוצה להיקבר שם. יעקב רצה להיקבר שם, יוסף רוצה, גם אני רוצה. אהרון הכהן לא מבקש שום בקשה, לא שיעצרו את המוות, הוא לא אומר, רגע, אומרים הקדוש ברוך הוא, אתה הולך למות. הוא אומר, אין בעיה, למות, שום בעיה. מה למות, למות? תגיד שלום לאשתך לילדים, שום דבר. אומר לו, שלום, לא אשתך. עולה להר בשמחה, כך כתוב בחז"ל. דיברנו לפני כמה שנים, נתנו שיעור שלם להסביר איך יכול להיות שאהרון הכהן לא מבקש שום דבר. לא להיפרד מאשתו, לא מהילדים, עולה להר, שום בקשות לו. חוץ מזה, אהרון הכהן באמצע היום, יש לו לוז. אהרון הכהן, ראש חודש, הקריב קורבנו, גמר להקריב אחרי צהריים שלו שלום בית, אנשים מחכים, תודיע להם, תתחיל רבע שעה, אני אבטל את הפגישות לאחרי צהריים. שום דבר, עולה להר, לא שלום, לא להתראות, נעלם מעיני כולם, אף אחד לא נמצא. לפני כמה שנים נתנו על זה שיעור שלם, במידה של אהרון. שואל המגלה עמוקות, תימה, אומרים לאהרון הוא מת, הוא לא מבקש כנס לארץ ישראל, אח שלו, 515 תפילות. ואת חנן אל השם בית אלמו, הוא מבקש להיכנס לארץ ישראל. אהרון אומרים לו, אתה מת? מזל וברכה. אין לו בקשות, אין לו שאלות, אין לו, שום דבר לא. ואדם אומרים לו, אתה מת? אומר, תן לי שעתיים, אני אצליט וידוי. אין לי וידוי. אומר, אני הולך, אין לי מה להתוודות, אין לי חטאים, אין לי מה להתוודות. נו, אהרון הכהן אפילו וידוי לא אומר. למדך, מה זה תתקוס חו צדק לא אילום? מה זה תתקוס חו קרקל של אהרון הכהן? אין לו וידוי. רבותיי, שואל המגל העמוקס תימה, הוא לא מבקש להיכנס לארץ ישראל. אומר המגל העמוקס, לפי שראה אהרון הכהן, שעתיד עזרא הסופר להיות בבית שני, ונשמתו של אהרון נמצאת אצל עזרא הסופר. עזרא הסופר הוא עזרא הסופר, אבל למעשה עזרא הוא אהרון הכהן. ואין, מה שקוסו בספר עזרא, פרק ז' פסוק ו', שולח אותנו מגלה עמוקות לספר עזרא. רבותיי, אני אקל עליכם את העבודה. בספר עזרא מופיע רשימה מאיפה מגיע עזרא הסופר עד סוף השולשלת. הסוף שלו זה עזרא הסופר, זה אהרון הכהן. עזרא בן שריה, בן עזריה, בן חלקיה, בן שלום, בן צדוק, בן אחיטוב, בן אמריה, בן עזריה, בן מריות, בן זכריה, בן עוזי, בן בוקי, בן אבישוע, בן פנחס, בן אלעזר, בן הכהן, בן אהרון הכהן, הראש הוא עזרא עלה מבבל. אתם יודעים מי זה עזרא עלה מבבל? אהרון הכהן, הראש הוא עזרא שעלה מבבל. מה כתוב כאן? שעזרא שעלה מבבל, אתה יודע מי הוא? אהרון הכהן. רבותיי, אז בית שני שהיה בו עזרא הסופר, היה בו אהרון הכהן, זה אהרון הכהן. הוא אומר המגלה עמוקות, עכשיו אתה מבין למה הוא לא ביקש כלום. הקדוש ברוך הוא הראה לו, אומר, אוטוטוט אתה חוזר, הכל בסדר. מה? אתה חוזר, בית שני, אתה בחזרה, תהיה רגוע, הכל בסדר גמור.
היות ואמר לו שהוא חוזר בתור עזרא הסופר, אז הוא אומר, אז אני נכנס לארץ ישראל. אז נכון, הגוף של אהרון הכהן לא נכנס, אבל הגוף של עזרא הסופר נכנס, אז אני רגוע. בסדר גמור. טוב רבותיי, הוא ממשיך הלאה, מי שרצה יעין כאן דברים נפלאים בפנים, אני רק רוצה להגיד עוד קטע אחד. כותב המגלה עמוקס, כיוון שרואו מוישה רבינו, שאהרון אחיו עתיד להיכנס בגלגול לארץ ישראל על ידי עזרא הסופר, בא משה רבינו, אומר, ריבונו של עולם, אברנה, תן לי גם כן איזה גלגול. תגיד לי איפה אני נכנס. אהרון אחי לא ביקש כלום, הודעת לו איפה הוא נכנס. תגיד לי איפה אני נכנס. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא נכנס אצל אף אחד. אתה כבר גמרת את כל הגלגולים שלך, לא צריך את הגלגולים. למה? כי משה רבינו כבר עבר שלוש גלגולים. הוא התחיל בתור הבל, עבר לשת, ואחרי זה משה. משה כותב הארי הקדוש ראשי תיבות, משה שת הבל. אמר לו, התגלגלת שלוש פעמים, מספיק, אתה לא צריך להתגלגל יותר. אמר לו משה, אולי בכל זאת, עוד גלגול אחד. אמר לו, לא, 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 אין יותר גלגולים. נגמר. אהרון אחיך אף פעם לא עבר גלגול, הוא יקבל גלגול אחד, יתגלגל בעזרא הסופר ויכנס לארץ ישראל. אומר משה רבנו, ריבונו של עולם, אם אתה לא רוצה לגלגל אותי בבן אדם, תגלגל אותי לפחות בבעל חיים. מופיע במדרש בפרשת וזאת הברכה. אמר משה, ריבונו של עולם, אולי תכניס אותי בתור ציפור, אולי תכניס אותי בתור דג, אולי תכניס אותי בתור חיה. הרב שך, זכר צדיק לברכה, בישיבה היה משתומם מהמדרש הזה. מוישה רבינו מסתלק מהעולם, איפה הוא הולך לשבת? ליד הקדוש ברוך הוא. אומר ריבונו של עולם, תן לי להיות ציפור. שאל הרב שך, מה יצא לך אם תהיה דו-חיפת? מה יצא לך? אתה הולך לשבת ליד הקדוש ברוך הוא ליהנות מזיו השכינה. דו-חיפת, מה יצא לך? אמר הרב שך, בא משה רבינו ללמדנו. שכדאי להיות דו-חיפת בעולם, אם הבן אדם יעמוד עם הילדים שלו ויגיד, וואו, איזה ציפור יפה הקדוש ברוך הוא עשה בעולם. ובזכות הציפור הזאת התקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, שווה להישאר בתור ציפור ולהישאר בארץ הזאת. כך אמר רב שך. רבותיי, אומר משה רבינו, רבינו שלם, תכניס אותי בתור ציפור, בתור דג, בתור בהמה. רבותיי, בתור בהמה להיכנס. אתם יודעים מה כתוב בחז"ל, מי מתגלגל בבהמות, השם יצילנו, מי מתגלגל בבהמות. אומר משה, לא אכפתי, אני מוכן להיות בהמה, מוכן להיות ציפור, דג, הכל אני מוכן להיות. אומר הקדוש ברוך הוא, אין גלגולים, אתה לא מתגלגל יותר. לא בבן אדם ולא בבעלי חיים. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אומר המגלה עמוקות, עוד ראשי תיבות. לא עוף ולא בהמה ולא דג. אל תבקש שאתה לא תיכנס לא בתור בן אדם ולא בתור עוד. עוד ראשי תיבות. עוף ובהמה ודג. כך כותב כאן המגלה עמוקות, אופס 28. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל בעזרת השם ללכת לעוד סעיף אחד. יוצא שמי שנכנס אב ממעטים בשמחה, למה? משום שבחודש אב הקדוש ברוך הוא התחיל להתאבל על חורבן הבית. הקדוש ברוך הוא מתאבל שבעה ימים קודם, זה זמן האבלות שלו. רבותיי, אם אלה הדברים, עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. כולנו יודעים, שאהרון הכהן נקרא בשם הוד. כולנו יודעים. איפה אנחנו יודעים שקוראים לו הוד? כי כתוב בחז"ל ששיבת האושפיזין, שאנחנו מזמינים אותה בסוכה שלנו, הם כנגד שבע המידות. שבע המידות זה מתחיל בלך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד. זה כנגד חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. מה שנקרא בלשון רבותינו חגת נעים, זה השם. הוד הוא כנגד אהרון הכהן. לך השם הגדולה, אומרים חז"ל, זה אברום אבינו. לך השם הגבורה זה יצחוק אבינו. והתפארת זה שילוב, זה יעקב אבינו. הנצח זה מוישה. וההוד זה אהרון הכהן. בית המקדש, אומרים חז"ל, נקרא בשם הוד. איפה זה כתוב? גמרא שנמצאת במסכת ברכות דף נ"ח. לך השם הגדולה זה קריאת ים סוף, והגבורה זה מכת בכורות, והתפארת זה מתן תורה, והנצח זה ירושלים, וההוד זה בית המקדש. בית המקדש נקרא בשם הוד, ואהרון הכהן נקרא בשם הוד. אם לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, יוצא שהספירה החמישית בספירות זו מידת ההוד. החודש החמישי בשנה, אומר הספר אמונה תיתך, זה חודש אב. מה הספירה שלו? הוד. אומר הספר אמונת איתך, יש לך את האיש הקדוש,
האיש הקדוש הוא אהרון הכהן שהוא הוד. המקום הקדוש ביותר הוא בית המקדש שנקרא הוד, והחודש הזה, חודש אב, נקרא הוד. מה קרה בחודש הזה? אומר ירמיהו הנביא, בחודש הזה הקדוש ברוך הוא הפך את ההוד. למה? על זה נאמר בפסוק, על זה היה דווה ליבנו. דווה זה אותיות הוד, אומרים חז"ל. הקדוש ברוך הוא הפך את ההוד והפך אותו לדווה. על כל דבב דווי וכל ראש לחולי. החודש הזה שהיה הוד אצל הקדוש ברוך הוא. החודש האיש הזה שהיה הוד אצל הקדוש ברוך הוא. המקום שהיה הוד של הקדוש ברוך הוא. הפך הודי למשחית, על זה היה דווה ליבנו. על זה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שהחודש הזה יהפוך מדווה להוד בחזרה. שהקדוש ברוך הוא יהפוך את החודש הזה, אומרים לנו חז"ל, מי שנכנס אב במעטים בשמחה, לא רק בגלל חורבן בית המקדש. כי החודש הזה הוא חודש של הוד, והארון הוא הוד, והכל הפך להיות דווה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, עוד נקודה אחת. בספר תרומה סדשן, הוא אומר, רבותיי, יש לנו טעות. אנחנו חושבים שמי שנכנס אב ממעטים בשמחה, בגלל חורבן הבית. מי שנכנס אב ממעטים בשמחה, כי בחודש ביום הזה נפטר אהרון הכהן, ועל זה ריע מזלי של עם ישראל. מה אומר הגמרא? אם יש לך דין עם נוכרי, אל תעשה את זה בחודש אב. למה? זה ריע מזלי, המזל של עם ישראל רע. ממתי נהיה המזל רע? אז כולם חושבים הוא נהיה רע בגלל קורבן בית המקדש. אומר התרומה שדה של לא. אתה יודע מתי זה נהיה רע? כשאהרון הכהן נפטר זה התחיל להיות רע. אומר התרומה שדה של רבותיי, באיזה מלחמה עם ישראל ברח אחורה? איזה מלחמה? בסיחון מלך האמורי, הגיע עוג מלך הבשן, מה אנחנו אומרים בהלל הגדול? לעוג מלך הבשן כי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו, לעושה מלכים גדולים כי לעולם חסדו. רבותיי, כל המלכים הגדולים, כולם ביחד, לא שווה מול סיחון מלך האמורי ועוג מלך הבשן. אומר דוד המלך, רבותיי, מלכים גדולים, כמה מלכים? למד א' המלכים. יש לך סיחון ועוג, כל אחד מהם שווה 31 מלכים. אתה אומר עם משם, תודה רבה, עוג מלך הבשן, אתה יודע מה זה עוג מלך הבשן? משה רבינו הגובה שלו 600, לקח מקל 600, הרניס קפיצה גובה 600, איפה הוא הגיע לו? לקרסול. רבותיי, אתם יודעים כמה זה עמה? 60 סנטימטר. אז כמה הגובה פה? יש לך 18 עמות גובה. תעשו גובה, כמה זה? כמעט 12 מטר. 12 מטר קופס למטה, אתה יודע מה זה 12 מטר? שלוש קומות בבניין לא מגיע ל-12 מטר. שלוש קומות בבניין. הכניס קפיצה, הגיע לקומה שלישית, עם שבנו עליו למעלה, הגיע לקרסול של עוג מלך הבשן. משה רבינו מפחד? ממה יש לפחד? הוא מפחד מהמצווה שהוא הלך להגיד לאברהם אבינו שלוט נלקח בשבי. לוקח מכה, הורג אותו. ממה אתם מפחדים? בא כנעני מלך ערד, כולם בורחים בחזרה למצרים, אוי ויי. מה קרה? אומר הספר הזה תרומה סדשן, אתה יודע מה קרה? אהרון נפטר. לא הייתה הגנה של עם ישראל ופרויס עלינו סוכה שלוימכו. סוכת השלום של אהרון כבר לא הייתה. מידת השלום של אהרון כבר לא הייתה. ברגע שהגיעו כולם הם ברחו לכיוון מצרים. ריע מזלי לא התחיל בחורבן הבית. ריע מזלי התחיל ברגע שאהרון נפטר. זה השפיע לחורבן בית המקדש. שגויים מקבלים אחיזה בכנסת ישראל, שמלך כנען, מלך ערד, תופס אחיזה, מפחיד אותם, וכולם בורחים אחורה. אומר תרומה סדשן, כאן נוסד היסוד הזה שבחודש אב לא בריא המזל, המזל של עם ישראל הוא רע, כאן במקום הזה. זה השפיע אחר כך לחורבן בית המקדש. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אם יזכנו השבוע הבא בעזרת השם הקדוש ברוך הוא, אנחנו נרחיב בנושא נוסף שקשור לאהרון הכהן, בנושא נוסף שקשור לחורבן הבית, אבל אני רק רוצה לומר דבר אחד. בספר יצירה, שבשבוע הבא אם נדבר על זה, כתוב שהחודשים האלה, חודשי תמוז אב,
הם חודשים קשים מאוד לעם ישראל. מי שמרחיב בזה מאוד הוא הזוהר הקדוש בפרשת שמות. ותצפנהו שלושה ירחים. מה זה ותצפנהו שלושה ירחים? כותב הזוהר, שלושה ירחים של השנה, מתוך 12 חודשים בשנה, שלושה ירחים שייכים לעשיו וחילותיו. עשיו וחילותיו מחזיקים בשלושה חודשים בשנה. החודשים הם תמוז, אב וטבת. אלה שלושה חודשים שמחזיק בהם עשיו וחילותיו. כך כותב הזוהר בפרשת שמות, ויש עוד זוהר אחד שאולי נזכיר אותו בשבוע הבא. בא רבי שמשון מאוסטרפולה בפרשת שלח וכותב, כל החורבן של עם ישראל היה בגלל שילוח המרגלים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. הכל היה בגלל שהמרגלים באו ודיברו על ארץ ישראל. אומר הספר רבי שמשון מאוסטרפולה, דע לך, מוישה רבינו ראה מה הולך להיות עם המרגלים. המרגלים עצמם לא כל כך אשמים, בגלל שהמרגלים נכנסו לחודשים שבשליטת איסור. מוישה רבינו חשב להציל אותם אם הוא שולח אותם יום אחד שלפני שנכנס חודש תמוז. מתי הוא שלח אותם? הוא שלח אותם בחפתת בחודש סיוון, אז הם יצאו לדרך. אומרים חז"ל, באוי סוי שו כשירי מויו. כשהם יצאו היה הכל בסדר, כי הם יצאו בחפתת בחודש סיוון. מתי התחילו הצרות? הצרות התחילו כשהם הלכו בתמוז, כשהם הלכו באב, כאן נפלו הצרות. רבותיי, פלא עצום, אבל לא רוצה לעסוק בזה. תמוז זה שם של אבוי דסורה בכלל. מכל החודשים בשנה, תמוז זה שם של אבוי דסורה. בקושי מותר להזכיר את החודש הזה בכלל. פסוק בספר יחזקאל, היו אנשים עובדות את התמוז, מבכות את התמוז. כותב רבי שמשון מאוסטרפולה, משה מאוד חשש מהשליחות הזאת. הקדוש ברוך אומר, אני אומר לך שזה טוב, מה אתה שולח אותם? תמוז ואב, זה הזמן שאתה שולח אותם. רבותיי, אומר להם מוישה רבינו, והתחזקתם, תהיו חזקים. החודש הזה הוא שליטתו של איסוב. אתם צריכים להיות חזקים מאוד, לא ליפול בחודש הזה. והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. והימים ימי ביקורי ענבים. אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, תיקח את האותיות שלפני ענבים. ענבים כתוב בתורה עין נון בית מם, כך כתוב. תיקח את האותיות ביקורי ענבים, את מה שבא לפני הענבים. אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, לפני העין מגיע עוד סמך, לפני הנון מגיע עוד מם, לפני העוד בית בא א', ולפני המם בא למד. אז איזה אותיות יש בביקורי ענבים? סמאל. סמאל הוא השר בשמיים שממונה מטעם איסו. הוא זה שמנסה להחתיא את עם ישראל. אומר מוישה רבינו, והימים ימי ביקורי ענבים. תדעו לכם, אתם יחסים לחודש שהשליטה שלו היא של הסמאל. אומר הגאון מווילנה, והימים ימי ביקורי ענבים. סופי תיבות, כמה זה ביחד? אומר הגאון מווילנה, ביחד כמה זה? 100. הימים מם ביקורי, והימים ימי ביקורי ענבים. אז יש לך מם, יוד, יוד ומם. אומר הגאון מווילנה, מם, יוד, יוד ומם, זה ביחד 100. סמך מם, כמה זה בגימטריה ביחד? 100. והימים, אומר הגאון מווילנה, בשליטת הסמך מם. אומר מוישה רבינו, אוי ואבוי, אתם יוצאים בחודשים שבשליטת איסו וחלו איסו. זה השליטה. רבותיי, אסור לקטרג, אבל אנחנו נמצאים בימים של שליטת איסו וחלו איסו. זה השליטה שלהם. חיילים נלחמים, באיזה חודש יצאו למלחמה? בחודש תמוז, זה כבר פעם שנייה שזה קורה. מלחמת העולם הראשונה והשנייה, הכל בתמוז. חודש שחייסיו וחילותיו שולטים בו. אני לא רוצה להיכנס שבחודש הזה שולט כל מה שנמצא בחטא, שולט בחודש הזה. נזכיר את זה בשבוע הבא. בחטא שולט גם החמאס וגם החיזבאללה וגם חומנאי, והכל, כל החטא נמצא בחודש הזה. בחודש הזה יצאו למלחמה. איסו וחילו איסו משכו אותנו לזה.
כמה רחמי שומיים אנחנו צריכים. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו ולכל החיילים שנלחמים באותו קרב ארור של אותם אנשי חמאס שנמצאים במעבי האדמה. עיר תחתית הקימו לנו. עיר תחתית רק להשמיד מה המטרות שלהם. רבותיי, אמר לי פה יהודי לפני השיעור. היה להם תוכנית כמו מלחמת יום כיפור, כך אמר לי יהודי היום. כמו מלחמת יום כיפור, לעשות בראש השנה תשע"ה. לפתוח את כל המנהרות ובבת אחת לצאת החוצה ולהשמיד את כל היישובים. רבותיי, אנחנו מבינים, אין בעל הנס מכיר בניסו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה, ונזכה בקרוב ממש לביאת גואל צדק, במהרה בימינו אמן ואמן.